בבורסה לניירות ערך בתל אביב נסחרים סוגים רבים של ניירות ערך, וניתן למיין אותן לפי רמת הסיכון שלהם. בתחתית הסיכון נמצא המק"מ, מלווה קצר מועד שמונפק על ידי בנק ישראל. הוא תמיד מונפק במחיר שהוא פחות מ-100, והוא נפדה במחיר של 100. המועד המקסימלי לפדיון הוא שנה אחת, ותמיד יש 12 סדרות של מק"מ, כאשר הסדרה האחרונה נבדית בעוד שנה, ויתר הסדרות נבדות לפי תאריך הפדיון שלהם, כאשר 4 הספרות האחרונות מציינות לנו את תאריך הפדיון. למשל, מק"מ מספר 9, מועד הפדיון שלו זה יולי 2018, והמק"מ מספר 12, מועד הפדיון שלו זה אוקטובר 2018, כלומר בדיוק בעוד שנה. היום אנחנו נמצאים ב-31 לאוקטובר 2017. כאן אנחנו רואים גם את מחירי אגרות החוב, את השינוי היומי שלהם, את התמורה במהלך המסחר היומי, על זה נפרט בהמשך. ניירות ערך נוספים שמוגדרים ברמת סיכון נמוכה הם ניירות הערך שמונפקים על ידי הממשלה, שזה למעשה אגרות חוב ממשלתיות מסוגים שונים. למעשה כאן אנחנו רואים אג"ח גליל 5903, זה איגרת חוב שהונפקה על ידי הממשלה, צמודה למדד. כבר השם שלהם הוא לא גליל, ובמקום גליל יש לנו מה שנקרא אג"ח ממשלתי צמוד, ושוב 4 הספרות האחרונות מציינות את מועד הפדיון של האיגרת חוב. אז יש לנו סדרות מסוגים שונים, כמו למשל אג"ח צמוד למדד שמונפק על ידי הממשלה, אג"ח בריבית משתנה, אג"ח שקלי לתקופות שונות. אנחנו יכולים לראות למשל אג"ח ממשלתי שקלי 0118, אג"ח ממשלתי שקלי 0120, כלומר מועד הפדיון שלו ינואר 2020, עוד 3 שנים, וכך הלאה. אז אפשר לומר שיש לנו שני סוגים של אגרות חוב, אגרות חוב שקליות ואגרות חוב צמודות למדד, שמונפקות על ידי הממשלה. מבחינת הסיכון, ככל שאיגרת החוב מועד הפדיון שלה הוא רחוק יותר, הסיכון יהיה גדול יותר, ולכן גם שיעור התשואה והריבית יהיו גבוהים יותר בהתאם. אגרות חוב מסוכנות יותר הן אגרות חוב שהונפקו על ידי חברות, מה שנקרא אג"ח קונצרני, ופה יש לנו מגוון רחב מאוד. אנחנו רואים פה כל מיני אגרות חוב לפי סדר האלף-בית שהונפקו ונסחרים כרגע בבורסה בתל אביב, והמאפיין את אגרות החוב האלה שיש להם מגוון רחב של אפשרויות לקבל או ריבית גבוהה או פדיון קרן במועדים שונים. הסוגי הצמדה יכול להיות צמוד למטח, צמוד לדולר, צמוד למדד המחירים לצרכן. יש מגוון של כ-2,000 סוגים מסוימים של אגרות חוב בהערכה גסה, והמאפיין של כל איגרת חוב זה גם תלוי בסיכון של המנפיק, תלוי גם במועד הפדיון, תלוי באורך החיים, בהיסטוריה של החברה, ורוב ההשקעות בבורסה בתל אביב מתבצעות למעשה בשוק איגרות החוב, למרות שהוא השוק שפחות מרכז עניין יחסית לשוק המניות. באיגרות החוב יש לנו שני סוגים של איגרות חוב קונצרניות, אפשר להגיד. אג"ח קונצרני סטרייט, כלומר שהוא מבטיח רק תשלומי ריבית וקרן במועדים מסוימים, והסוג השני של איגרת חוב זה אג"ח להמרה, אג"ח שבנקודת זמן מסוימת ניתן להמיר אותו למניות. אג"ח כזה הוא אטרקטיבי מאוד, כיוון שהוא מאפשר למשקיע לסחור בשתי אפשרויות, או במסלול האג"חי ולקבל ריבית וקרן, או אם המניות עולות אז להמיר את האג"ח למניות תמורת יחס המרה מסוים. אי אפשר לקבל אג"ח להמרה בממשלה, כיוון שלממשלה אין מניות. האג"ח להמרה הוא מתייחס רק לחברות, לאג"ח קונצרני, לאג"ח שהונפק על ידי חברות, ולא כל החברות מנפיקות אגרות חוב להמרה. רמת הסיכון
של נייר ערך אחרי אג"ח להמרה זה השקעה במניות. כמו שאנחנו רואים כאן, יש פה סוגים מסוימים של מניות שהמאפיין שלהם זה השווי של החברה, כלומר כמה החברה גדולה, כמה לחברה יש היסטוריה של רווחים, ויש לנו גם רשימות שבהן המניות נסחרות, כמו למשל מדד תל אביב 35, מדד תל אביב 125, ויש השפעה למניה שנסחרת בכל מדד כזה. אז המניות נחשבות ליותר מסוכנות מאגרות חוב, כיוון שהשקעה במניות היא תנודתית יותר, מניה לא מבטיחה ריבית כמו שאג"ח, כמו שאיגרת חוב מבטיחה, ולכן מי שמשקיע במניה הוא משקיע ברמת סיכון גבוהה יותר. מניות בבורסה בתל אביב יש כ-350 עד 400 מניות שנסחרות של חברות שונות, והנטייה של החברות בישראל זה לצמצם את פעילותן בשוק המניות מכל מיני סיבות, ואולי המגמה הזאת תיעצר בקרוב. הבא בתור מבחינת הסיכון זה אופציות להמרות, אופציות שניתנות להמרה למניות. אנחנו רואים פה רשימה כזו, למשל מספר גלוב, דיסקונט השקעות, יש לנו ונטין אופציה, ויקטורי אופציה. אופציה זה נייר ערך שמקנה למחזיק פה את האפשרות להמיר את האופציה למניה תמורת תוספת מימוש מסוימת. האופציה, בגלל שהיא מוגבלת בזמן, היא מסוכנת יותר ממניה, כי היא יכולה לפקוע עם ערך 0. אז אלה בערך סוגי ניירות הערך שנסחרים בבורסה. לזה אנחנו יכולים להוסיף גם את האופציות, אופציות מסוג קול ופוט שנסחרים על מדד תל אביב 35, שמונפקים על ידי הבורסה, מה שנקרא שוק הנגזרים. ומבחינת הסיכון, השוק הזה של האופציות נחשב לשוק מסוכן מאוד, כיוון שהתנודתיות בו היא רבה, המינוף בו הוא גבוה, ומי שסוחר בו צריך להיות מקצוען. אז אם נעשה סיכום, אז סוגי ניירות ערך שנסחרים בבורסה: מק"מ, אגרות חוב שמונפקות על ידי הממשלה, אגרות חוב שמונפקות על ידי החברות, קונצרניות, אג"ח להמרה, מניות, אופציות הניתנות להמרה למניות, ואופציות מסוג פוט וקול שמונפקות על ידי הבורסה עצמה לצורך מסחר, לצורך הגנה על תיקי השקעה.